גבולין דף חוף ג', אנחנו מתחילים בעמוד הקודם, 8 שורות מסוף העמוד. בואי רב זעיר. האומר הרי עלי עולה מן התורים או מן בני היונה. או שהוא יביא תור אחד או בן יונה אחד. במקום להביא תור ובן יונה, או עוד תור או בן יונה, מה הוא עשה? והביא תחילת הציוב שבזה ושבזה. הוא הביא תור אחד אחרי תחילת הציוב, וגם בן יונה. האם נגיד, המצב הזה של הביניים, זה סופק, ספק צעיר, ספק בוגר. עכשיו, היות והאיש הזה, חייב אחד, או תור או בן יונה, והוא הביא שניים. אז אם אתה אומר שתחילת הציוב נחשב בוגר, אז הוא יצא ידי חובה בתור. אם אתה אומר שזה נחשב צעיר, הוא יצא ידי חובה בבן יונה. אז מה, הוא ספק אהבה ונפי כדי חובה ממו נפשך? או דילמה בריאה אהבה. השלב הזה של תחילת הציוב זה שלב שהוא לא צעיר ולא בוגר, זה משהו חדש ולא נפיק. הוא לא נחשב בשביל תור ולא בשביל בן יונה. אומר רובי תושמע. למדנו בברייתא למעלה שכתוב מין התורים או מין, שצריך למעט פרט לתחילת הציור שבזה ושבזה שפסול. היא אמרת בשלמה בריאה ושפיר, צריך לבוא פסוק ולמעט. שסוג הדבר הזה זה בריאה בפני עצמה. ולא יוצאים בה. אלא היא אמרת ספיקה, והיא צריך קרוא למיעוט הספיקה. הרי כמי קודש בריחו, אין ספקות. היא פשוט שזה גדולים, אז הוא גדול בתור, והיא פשוט שזה קטן, אז הוא בן יונה. אפשר להביא אותו עם בן יונה. אין מצב של צריך להביא פסוק למעט. אומרת אמר, אתה צודק. כי היא צריך קרוא למיעוט הנרבה ונאבד. לא צריך באמת פסוק למעט תחילת הציור. והברייתא שהביאה את הפסוק זה אסמכתא בעלמא. למה צריך פסוק למעט נרבה ונאבד? הרי כבר ממעטים אותם בקורבן, בבהמה. סל כדעת חמין הועיל וכתיב כי מושכותם בוהם מום בם. ותנא דבי רבי שמואל, כל מקום שנאמר השחתה, אינו אלא דבר ערווה ועבודת כוכבים. דבר ערווה דכתיב כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, ושם הם חטאו בערווה, כמו שרשם אומר, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, שהם נזקקים לנשי רעיהם ולכל בהמה וחיה. עבודת כוכבים דכתיב, פן תשחיתון ועשיתם לכם פסל תמונת כל סמל. אז אם כן, כל שהמום פוסל בו, דבר ערווה ועבודת כוכבים פוסלים בו. וכל שאין המום פוסל בו, אין דבר ערווה ועבודת כוכבים פוסלים בו. אז הייתי חושב, והנה עופות, הועיל ולא פסל בהו מומה, מום דק לא פוסל בהם. דאמר מר, תמות וזכות בבהמה, ואין תמות וזכות בעופות. באופן דין של זכר, ואין דין של תם. רק מחוסר, עבר, זה מגונה, זה לא מביאים, אבל מום דק, לא פוסל. אז הייתי חושב, האם את דבר ערווה ועבוד הסקרחובים, נמה לא לפסול בו, ונכשיר את הנרבה והנאבד. קומה שמלון, מין התורים, או מין בני היונה למעט אותם. שאלה שנייה, בואי רב זיירה. האומר, הרי עלי עולת בהמה. או מן העין, או מן הכבס. הרי עלי עולת בהמה מן העין או מן הכבס. והוא הלך והביא פלגס. מה זה פלגס? הכבס עד 12 חודשים הוא נקרא כבס. מהחודש ה-13 ומעלה, מסוף החודש ה-13 ומעלה הוא נקרא עין. בחודש ה-13 בעצמו הוא לא כבס ולא עין, הוא נקרא פלגס. מהו? אליבא דה רבי יוחנן לא תיבאי אליך, דאמר בריאה הווה. הוא בוודאי בריאה בפני עצמה, הוא לא כבס ולא עין, ולא יכול לצאת ידי חובה בפלגס. דתנא, המשנה במסכת פרה. הקריבו את הפלגס, מביא עליו נסקי עיל. עיל מביאים לו שני עשרונים, ושלישית העניין ושלישית העין שמן. ואין עולה לו מזבחו.
ואמר רבי יוחנן, למה? מה הטעם של התנה? אוי, לא עין. זה בא לרבות את הפלגס. שלמרות שהוא בריאה בפני עצמו, אם הבאת אותו, אתה מביא לו נסחים של עין. אז לרבי יוחנן אין ספק, האדם הזה שאמר, הרי עליי יולד בהמה מן העיל או מן הכבש, והביא פלגס, לא יצא. כי תיבא אליך לי בדבר פדה, שהוא אמר שהעול העיל בא למשהו אחר לגמרי. בכוונת התנא שאמר, מביא עליו נזקי עיל, אז בפדה אמר שהוא מביא ועושה תנאי. ואמר מייטה ומתנה. מה הוא מתנה? מי אמרין אין עיל וכבש מתנה. אם הוא עיל, אז כל הנסחים יהיו של עין. אבל אם הוא כבש, אז רק יסרון זה בשבילו, ורק רביעית עין, ושאר העודף יהיה לנדבה. אבל בבריאה לא מתנה. אין צד שהוא בריאה, זה רק ספק. אז לכן לענייננו בספק של רב זיירה, האיש הזה שאמר הרי עליי בהמה, מן העין לא מן הכבש, וביא פלגס, יצא ממו נפשך. הוא דילמה בבריאה נמי מתנה. ואמר, היא בריאה, ולהבה כולי נדבה. תיקו. ספק שלישי, בואי רב זירה, אומר, הרי עליי לחמי תוידו מן החמץ או מן המצה. כך הוא אמר. והביא סיעור. סיעור, מהו? זה משהו שהוא בעיניים, כפי שכבר נפרט. אז הגמרא בפסוחים אומרת, שרב מאיר מחמיר. רב מאיר מחמיר ואומר, בצק שהחשיפו פניו, כבר נקרא סיעור, ומי שאוכל אותו בפסח ילקה עליו מלכות. מלכות, לא קראת, אבל מלכות. רבי יהודה אומר, מה פתאום? החשיפו פניו, זה מצה גמורה. מתי זה שיעור? שכבר יראו בו בקעים כאלה כמו קרני חגבים. ורבי יהודה מקל שני קולות. דבר ראשון, קול הראשונה אומר, רק שיקראו בו קרני חגבים. ב' אפילו מי אוכל אותו בפסח, אין על זה מלכות. אז זאת אמרה, רגע, על מה אתה מדבר? איסי אור דרב מאיר, לדעת רב יהודה, היינו רק החשיפו פניו, זה מעצה מעל יתאי. אי דרב יהודה, לפי שיטת רב מאיר, היינו מצב של קרני חגבים לדעת רב מאיר, חמצו. ואי דרב מאיר לרב מאיר, היינו שלב כזה שהחשיפו פניו, מדלקי עלי, סימן שחמצו. אלא דרב יהודה לרב יהודה מאי. בצק הזה, שכבר יש בו כקרני חגבים, לשיטת רבי יהודה שלא לוקים עליו. ספק אביה, ונפיק ממו נפשך, זה ספק חמץ, ספק מצה. ולכן לא לוקים, כי אולי זה מצה. אבל לענייננו, שהוא אמר, הרי עליי לחמי תודה, או מן החמץ או מן המצה, יצא ממו נפשך. או דילמה, בריהו ולא נפיק, זה סוג דבר שלישי. עד כאן הספק. עכשיו הגמרא בכלל שואלת, מה נפקימין? ואומר אבוניה אומר הרי עליי לחמי תודה, מביא תודה ולחמה. גם אדם שאמר לחמי תודה, הוא יודע הרי שלא מקריבים לחם בלי קורבן, אז הוא צריך להביא תודה ולחמה. וכיוון די חייב לי בתודה ולחמה, ולקורבן תודה צריכים להביא 10 לחמים של חמץ ועוד 3 מינים של מצה כל אחד, 10 לחמים גם כן. אז האיש הזה, הלא ידע, היי גברה, יחמצו, שעכשיו הוא צריך להשלים לזה מצא, דלייסי מצא, אם מצא הוא דלייסי חמץ. גם אם תגיד שהוא יוצא, הוא הרי לא ידע מה להשלים עם זה. אז איך הוא יכול להביא את זה כקורבן? עונה גמרה לא צריך את דאמר, הרי עליי חלה לפתור תודתו של פלון. שאז הוא לא חייב להביא קורבן תודה. אלא הוא רק מביא 10 לחמים. נו, אבל סוף סוף מה הוא התחייב? לפתור תודתו של פלוני. וסוף סוף הלא ידע, היי גברי, חמצו, והוא צריך להביא עם זה מצא, דלייסי מצא, אם מצא, הוא דלייסי חמץ. עונה גמרא, לא צריך את דולה, אמר לפתור. אלא מה אמר, הרי עליי 10 לחמים בשביל פלוני. או חמץ או מצא. מפה גברי ידי נבדרו נפיק, או לא נפיק. זה ודאי שכשהוא הביא את הלחמים האלה, צריך לבדות אותם, ובכסף לקנות לחמי תודה אחרים. כיוון שלא יודעים זה חמץ או מצה. אבל תכלס, האיש הזה שהביא את זה, הוא יצא ידי חובתו? כי זה או חמץ או מצה, או שזה בריאה בפני עצמה? שרת הגמרא בתיקו. עד כאן, דף חוב ג'.